טוב, אז דבר ראשון, תודה רבה לכל מי שהגיע לכאן, על זה שגם שרדתם בחום וביום שישי ובאר שבע, ועד כזאת שעה, זה ממש לא מובן מאליו. תודה למארגנים. תודה רבה לכל הצוות שעזר להרים את האירוע הזה, שי ושי ולילך ואבי ומשה וירון, ואם שכחתי מישהו בדרך אז אני ממש ממש מתנצל. התוכנית המקורית שלנו הייתה לעשות עכשיו קצת דיבור על אוגוסט פינגווין של שנה, כמעט שכחתי, תודה למרכז פרנקל למדעי המחשב שאירחו אותנו פה, עזרו לנו המון המון המון. וכל הארגונים, ולטימי ולכל המתנדבים שבאו ועזרו. ובגדול חשבנו להתחיל לדבר על אוגוסט פינגווין של שנה הבאה. השנה התעוררנו די מאוחר, בלשון המעטה, מה שגרם לכל הארגונים להיות ממש... הנה טימי, תודה רבה טימי. מה שגרם לכל הארגונים להיות מאוד בלחץ, המון דברים התפספסו כי פשוט לא הגענו לטפל בהם. היו המון דיונים על המיקום, על השעות, על היום. על אוגוסט. אם אפשר לבטל את אוגוסט בשנה הבאה זה בכלל יהיה נהדר. אבל נראה לי שכולם פה כבר עייפים וסחוטים וחושבים על הרכבת שעוד מעט יוצאת. לא, לא, הרכבת נמצאה, הרכבת הבאה רק ב-3:08. אוקיי, אז כמה זמן זה משאיר לנו? 10 דקות. המחשבה ש... אני אגיד לכם מה הייתה המחשבה שלי לגבי שנה הבאה. כמובן שזה רק רעיון, מחשבה. אני הגעתי לארגון של הכנס השנה אחרי שהייתי בפברואר בפוסדם. מי שלא מכיר, כנס של 5,000 משתתפים, סוף שבוע שלם בבלגיה. כנס מאוד מאוד מרשים, עם עשרות מסלולים. וכשהייתי שם אמרתי לעצמי, וואלה, יש בארץ 30-40 אלף אנשים שמפתחים, 80-90% מהם מתעסקים בקוד פתוח במידה כזאת או אחרת. איך זה שאצלנו יש 100-200 משתתפים ולא 500 נגיד? למה שלא נתכוון למשהו קצת יותר גדול, קצת יותר משמעותי? והרצון שלי, תלוי מאוד במיוני שותפים לרצון הזה או לא, זה ששנה הבאה נמשיך לעשות את הכנס הזה, כנס של יום וחצי, חמישי-שישי, שגם מי שיש לו בעיה לצאת מהעבודה וגם מי שיש לו משפחה ולא נמצא פה כי הוא לא יכול להשאיר את המשפחה בבית ביום שישי, יוכלו לקחת לפחות חלק בכנס הזה, לעשות מסלולים לפי נושאים שמתארגנים הרבה זמן מראש. לצורך העניין אפשר לארגן בקלות מסלול של כמה הרצאות בנושא דאטאבייסים, מסלול בנושא קרנל, מסלול פייתון, לא יודע, פתוח לרעיונות, משהו שיהיה... שגם חלק גדול מהאנשים שעובדים בתחום יוכלו בקלות לצאת מהעבודה ולהגיע ולהשתתף בזה, ומשהו שעדיין ישמור על האופי הקהילתי של הקהילה שלנו שנהדרת, והיום היו באמת עשרות אנשים שמי שנתן יד רגע ומי שמהבוקר ועד עכשיו מפרפר על לארגן את הכל. זה המחשבה שלי בגדול, אני רוצה שנתחיל להתארגן על זה ממש עכשיו, עוד שבועיים, שלושה כבר נתחיל לחשוב על כל המיקום, על התאריכים, על הכל, ואני אשמח לשותפים שיצטרפו לארגון של זה. זהו, אם יש למישהו משהו שרוצה להוסיף, אז בכיף. לפי מה שאמרת, אז נשמע שיהיה נחמד אם יהיה בנדל. אני לא הורה ולא בזה, אבל נשמע שלהורים יהיה נחמד בנדל עם מלון, נגיד לשים את הילד ב... הפעלות מחשבים פה או בריכה שם. זה יכול להיות מאוד נחמד. האמת שזה עוד משהו שחשבתי עליו ודיברתי עם יאן, ישבתי איתו אתמול, דיברתי איתו, הוא סיפר לי שבפוסטם באמת התחילו מאוד דומה אלינו, חבר'ה צעירים, ככה גילאי קולג' ולאט לאט האנשים מזדקנים ויש ילדים.
זה קורה בקהילה של המדע הדיוני, ושם עושים נגיד חדר הפעלות לאט מילישל, והיו פה היום כמה ילדים, כמה אפילו שרדו ממש עד עכשיו. שם גם יש לי סיפה. ואני לא רואה סיבה ש... תעשה הפעלת ארדואינו או רסברי פאי לגילאי שמונה. נכון. היום יש לי קונקים. אני אשמח מאוד שנעשה, ניתן פתרון גם לילדים, באמת נצליח להרחיב את הקהילה שלנו, ואנשים שהצטרפו כבר מגיל צעיר, זה הכי טוב. סדנת בלנדר. ההצעות... אם היית שם ויש שם כל מיני חברות בינלאומיות, יכול להיות שיש אנשים שיסכימו מיכול להגיע. אני מניח שהאוכלוסייה שהייתה שם הייתה של כל אירופה, לא רק של בלנדר. נכון, וברגע שמדובר גם בכנס שהוא יותר גדול עם יותר משתתפים, הרבה יותר קל גם להביא חסויות, גם להביא מרצים ברמה. זה הכל עניין של ביצה ותרנגולת, ברגע שאנחנו מראש נכוון לסקייל כזה גדול, אז נוכל להביא גם את הכסף הגדול. ולדעתי אנחנו מוכנים לקפיצת מדרגה. לא יכול להיות שחברה בינלאומית ירצה לשלוח מרצה שהוא אחראי לאופן סורס בחברה ובכלל... הנה, היה לך היום. לא, אבל מיוזמתו, כאילו שיטוס לפה מיוזמתו ולא צריך לממן את זה. שיש להם אינטרס, יהיה לזה טאג שאולי קצת מסחרי, אבל אפשר ללמוד מזה. עכשיו, יש בהחלט הרבה לאן להתפתח. לא בימי חופש של משרד החינוך. מה? לא בימי חופש של משרד החינוך. זה גם יכול... כדאי גם את זה, באמת אוגוסט זה רק בעניין של משרד החינוך. גם הרבה אנשים פשוט בחול ושלחול עכשיו. רגע, בואו לך לך, בואו לא נתפזר בבקשה. אני אמרתי את זה פה כבר פעמיים, שפשוט בתור סטודנט לא מקצוען ולא עובד עדיין בתחום של בתחום התכנות, נראה לי שיהיה יותר נחמד אם במקום שיהיה רק הרצאות שהן נורא מוקדות פר נושא בצורה נורא צרה, יעשו גם איזה שהן סדנאות כושן בשביל שיכול, שזה ייתן נשיכה כלשהי לסטודנטים ולאנשים שרוצים להתחיל להיכנס לתחום ולא בדיוק יודעים איך. אני מסכים מאוד. שנייה, אני רק אתייחס למה שהצעת. חלק מהבעיה עם יום שישי זה שהוא מאוד קצר. ואז אם אתה עושה שתי סדנאות, זהו, כאילו, סיימת את היום. חלק מהמטרה בלהאריך את זה ליום וחצי זה גם לאפשר מקום לדברים כמו סדנאות שהן יותר ארוכות ויותר רציניות. אפשר להיכנס יותר לדברים ולהרחיב את הידע גם בצורה יותר מעשית. כאילו, המטרה היא ש... תעזרו, תנו לאנשים את הכלים להתחיל בתחום הזה. כן, בעד, כן. יש משהו שאני דווקא רוצה לחזק, כי זה ממש מוצלח. הייתי שם ממש קצת זמן והתחרקתי שלא הייתי יותר. כיתה 2 שהיה כאילו אנשים שבאו להרצות, כאילו לא מתוכנן, זה היה ממש מגניב. כל דבר היה כמעט דיאלוג שם, שזה בדרך כלל יותר פרודקטיבי ממונולוג. ידעו על זה פשוט. אני לא רוצה לקטוע מה שנראה כאילו כמו התחלה של דיון מאוד מעניין. יחד עם זאת, יש אנשים שמצלמים שרוצים ללכת הביתה, יש אנשים שרוצים להגיע לרכבת בזמן ולא שמים לב כי אתה מרתק. אז אני רוצה לשים לרגע, לא נקודה אלא נקודה פסיק. מי שרוצה ללכת לרכבת אז עכשיו הזמן, אנחנו נעצור את הצילום. וכולם מוזמנים להישאר. תודה רבה.